ראינו בשיעור הקודם במשנה שאם אדם מת והנה בנים גדולים וקטנים והגדולים השביחו את הנכוסים השביחו לאמצע רק אם הם אמרו מה שהנה אחאבו אנחנו רוצים להתחלק ארון אויסים ואויכלים השביחו לעצמון ולמדנו שזה דווקא כשהשביחו הנכוסים מחמת הנכוסים אבל אם השקיעו כספים שלהם וכדומה אז תמיד השבח רק שלהם. מספר את האמור, רב ספרה, שובה קבוע זוזה. אביו מת, והוא הניח כמה בנים, אחד הבנים היה רב ספרה, והאבא הניח ירושה כסף, שקלינו, רב ספרה לקח את הכסף, עובד בו עסקה, הוא עשה בזה עסקה ועשה רווחים. וזה נחשב כשבח נחוס מחמס נחוסים. אומר הרשב"ם, הואיל ואין צריך טורח כל כך, זה לא שהוא השקיע פה איזה טורח מדי גדול, אלא לקנות ולמכור. או סואחה, הגיעו אחיו של רב ספרה, תאובו בדינק עמי דרובה, שיחלקו את הרבוחים בין כולם שווה בשווה. עומר לא אמר להם רובה, רב ספרה גברי רבו, רודם גודל הוא עסוק בלימוד, לאישוביק גירסה וטורח לאחריניה. ענן סדה שלא עוזב את לימודו כדי לטרוח לאחרים, אז זה כאילו שהוא אמר רומא שהניח לו נועה בו, ואז השבח רק שלו. אומר הרשב"ם ולמדים מכאן, שבכל פעם שמדובר באדם כמו רב ספרה, אפילו שהוא לא אמר מראש לעצמי אני עושה, כאילו שהוא אמר זאת. מה ראינו, או אישו שהשביחו את הנכוסים? השביחו לאמצע. תמה הגמורי אישו בנכסי יסמם, מה עבידתו? מה הקשר שלה לנכוסים של הישואימים שהשביחו לאמצע? זאת אומרת, יש לה חלק בשבח. אומר הרשב"ם, או תיטול כתובתה ותלך לה, או תטרח לפני הישואימים, ומאי יודע אם הכל שלהם, והיא מקבלת מזוינס? מה זה שהיא משתכרת בממן היורשים? אומר רבי ירמיה, מדובר באישו ירשס, יש לה חלק בירושה. אז הרשב"ם אומר שתי דוגמאות. דוגמה שנייה של הרשב"ם פשוטה מאוד, שבעלה אמר לפני מותו, תיטול אשתי כאחד מן הבונים. אז היא מקבלת חלק בדיוק כמו אחד מהבונים, ולמעשה היא טרחה בנכוסים, אז זה כמו בציור הקודם, שהאחים הגדולים טרחו בנכוסים. עוד פירוש אומר הרשב"ם, עוד דוגמה, שייתכן מקרה כזה, כפו, כמו שעבאח מגיע, שראובן הוא נשא את אחייניתו, ביתו של שמן אחיו. יין כאב, אביהם של ראובן ושימן מת. שמן מת בלי בונים, כמו הוא הניח את הבת הזו, בת שהיא מעשה אשתו של ראובן. אחר כך מת ראובן. אז בני ראובן ובתו של שמן, שזה אימם, הם יורשים את נכסי יין כאב, אבי אביהם. ולמעט זה טויסס טמאים, שהרעמישנה אומרת בהמשך, שאם היא אמרה, רומן שיניח לי, באי לי, וזה קשה, היא לא יורשת בעצם את בעלה, היא יורשת את הסבא יעקב. אומר הטויספס, שכיוון שכל זמן שרובן בעלה היה חי, אז גם החלק שהיא ירשה, ביחד עם רובן במקום, במקום אביה שימואין, אז רובן אכל פיירוס, כדי נכסי מילוג. ועכשיו שרובן מת, אז הנכוסים לגמרי אהבו אליה, אז שייך לומר, הניח לי, באי אמרת הגמור פשיטי, אם מדובר בכזה אופן, אז זה בדיוק כמו הרי ש. שהנה הרבונים גדולים מוקטנים והגדולים עסקו, אז הרווח לאמצע, כך גם כאן, כשהאישה היא טרחה בנכוסים והיסיימים, הם רוצים גם על השבח לאמצע. עונה הגיבור, מה עוד את, אם הייתי חושב באישה זה אחרת. כי כיוון דה לאו דאוקו למטרח, אין דרך אישה לטרוח. אף אגב דה לא אפילו שהיא לא פירשה, שהיא עוסקת רק עבור עצמה, כמו היא דה פורש דומה. קומאה השמאלון שקומאה שלא אמרה ב� אבל באמת, אם היא אמרה בבזן, כמו שהמשנה מסיימת, רומא שהניח לי באי לי, הרי נוי שבוי חלס, השביחו לעם עצמו. אבל הרשב"ם אומר, כמו שהוא גם אמר, אמר במשנה, שמדובר דווקא באלמונה שלא מקבלת מזוינס מנכסי בעלה. למשל, שהיא דרשה את כסובוסו, כי היא מקבלת מזוינס, אז מה יסיודעו תמיד ליסיימים? אז ככה גם כאן, מה יסיודע אם שהתארחה בנכוס עם הכל ליסיימים. מה ראינו בהמשך המשנה, ואם אומרו רומא שהניח לי באי לי, הרי נוי שבוי חלס, השביח אומרת הגמור פשיטה, כיוון שאמרנו שזה כמו אחד מהבונים. עונה הגמור אמר די תמי, כיוון דשביך לא מילסה, זה שבח עבורה, שדאמרי כולם מדברים, תראו איזה מסורק, או כותרחי כמה יסמה, הלכו לאחלה, היא מוכדת להם את השבח, אפילו שהיא אמרה בתחילה, רומא שהניח ליבה היא לי, במעשה היא חוזרת בה, והיא כן נותנת לה את זה לכולם, כו מאש שלו, ואז השבח רק לעצמו. למעיס הרשב"ם דילגנו מקודם, הוא מוסיף שיש עוד אופן, יש נידון איך ללמוד את הרשב"א, אפשר ללמוד שזה עוד דין. שמה קורה באישה סתם, שהיא לא יורשת, ובעלה מת, והיא צריכה לגבות את כסובוסו. הוא הניח נכוסים רוטים שהם בהם כדי כסובוסו. אז אם היא אמרה, רומא שהניח לי ביילי, למה היא עשית? תצלו בזנו יורשים להשביע אותה כדי לגבות והלכה את הכסובה. והיא הלכה והשביחה את הנכוסים, אז מה שהשביחה, השביחה לעצמה. כי זה כאילו שהיא כבר קיבלה את הכסובה. אבל אם היא השביחה את הנכוסים סתם, בלי לומר לפני זה, אז היא תטרוף את כסובוסו, והשאר יהיה ליורשים. אבל יש כאן חידוש, שאפילו שבעלה הניח קצת נכוסים, והשביחה אותם, אז ככל שכנגד כסובוסו היא גובה גם מהשבח, רק מה שישאר יותר מכסובוסו, זה יהיה ליורשים. אגב, שהזכרנו בסוף השבוע הקודם את דברי רבי חנינה בקשר למשנתנו, מביאה הגימור עוד ממרא של רבי חנינה. אומר רבי חנינה, המי סי אישו לבנוי גודל בבייס, כנוי. האדם שהוא הסי את בנו, מה הוא לקח לאולם חתונות? את הבית, בית, בית שהיה שייך לאבא. אנחנו אומרים שהבית הזה נקנה לבנו. אומר הרשבהם תקון הסככו ממי, ואילכס בלא יתיימה, עוד מעט נראה, זה לא ממש בלא יתיימה, ומסכת זגיתין יש מתקנים, לא מסכת זגיתין, אלא להלום בגימור ומוקמין אלו, כגון שיש להביא בעיר בית אחר לדור בו. אז למעשה זה גם המפורש להלון, רק להלון נראה שאם האבא הניח השאיר שם את הדברים שלו, אז לא יקנוי. אבל כמה תנאים נאמרו. ודווקא גודל, שהוא גדול לבנים, אז הוא חביב לו, אנחנו אומרים שגומר או מקנלי. ודווקא שבנו הגדול נסע בסולו, אם הוא נסע על מונה, או בהולו, גרושו, אז הוא לא כל כך משמח בחתונה כזו, והוא לא נותן לו את הבית במתנה. תנאי נוסף, ודווקא אשתו הראשונו, שהבן מתחתן כעת לראשונה. ודווקא שהשיאו הראשון, וגדול לבנים, והוא התחתן ראשון, אם הוא חיתן לפני איזה בן יתר קטן, אז הוא לא מקנה לו את הבית. רביע הגימור הפשיטא זה פשוט לנו, איחד לו יאוביב בייס ועלייה. דהיינו, האבא איחד לחתונה בית שיש מעל גביו עלייה, אבל החתונה התקמה רק בבית. בייס קונה עליה לא קונה, כי העלייה לא משועבדת לבית. מה קורה בייס ואכסדרה. הוא איחד לו את הבית, לפני הבית יש אכסדרה, שהיא בהרבה חלונות, כזה פרוזדור. ודרכה נכנסים לבית, מהו? האם גם את האכסדרה הוא נתן לו, או שהאכסדרה נשארת של האבא? אם תמצא לו אמא שבייס איזה אכסדרה, אז הוא קונה גם את האכסדרה, או כי האכסדרה משועבדת לבית לעבור דרכה, מה קורה שני בתים זה לפני מזה? יש לו שני בתים, והוא ייחד לו את הבית הפנימי, האם הוא נתן לו גם את הבית החיצון, כי דרך הבית החיצון נכנסים לבית הפנימי, או לא? זה בית בפני עצמו, מהו? תיק הוא נשאר בספק. מי סיבי. מה אמר רבי חניניה שהוא נותן לו את הבית? למד גם רייסיה לא כך? איחרד לאי עביב לחתונתו בית וכלי בייס. אז כלי בייס קונו, בייס לא יקונו. והריטבו אומר שאי אפשר לומר שמדובר בשלא בני הגודל או לא אשתו ראשונה וכדומה, כי בכזה אופן גם כלי הבית הוא לא יקנה לו. בהכרח מדובר בבני הגודל. וכתוב שרק את הכלים הוא מקנה לו. עומר אביר מי יהיה כגון שעויו או יצורוי של עביב מונח שום. אם האבא עדיין הניח את הדברים שלו שם, הוא השאיר אותם שם, כיוון שהוא הוציאו מחזקתו, הוא לא יקנה לבנו את הבית. נארדוי עמרי, לא צריך שהאבא שלו יניח שם מוצר שלם. אפילו שיש לו שם משהו קטן, איזה שהוא חפץ. אפילו שואיב חדי יויני. יש לו שם שובח יונים לאבא, אז זה עדיין משמש לאבא הבית, הוא לא יקנה לו את זה. הרבי דבר, רב פאפי עמרי, אפילו הציץ את הארסנה, אפילו שהאבא יש לו שם כלי מלא דגים מטוגנים בשמן. מספר את הגימורי, מר זוטריה אנסה ולברי, הוא חיתן את בנו הגדול וכולי כל התנאים. ותולה לסנדלו, הוא תלה שם בבית סנדל כדי להוכיח שהוא לא נותן לו את הבית. רבי אשן אס ולברי, ותולה להשישה למישהו, הוא תלה שם כוס מלאה בשמן. עומר אמר זוטרי, האנת לאס מילה, שלושת הדברים שכבר נפרט, שווינו רבונון כאילכסא בלתיימה, הם תיקנו את הדברים, זה לא דין תראה, בלא תימא, כמו הלוך למוישה מסינא שלא צריך להסביר. הסטודס אומרים שלא ממש בלא תימא, יש קצת טעם, אבל זה לא מספיק, לולי תקונס חכומים. מהם שלושת הדברים אומר רשב"ם, תקון הסככככמים לכבוד החוסן שגנה הדבר לשאת אישה ואין מקום לדור בו. אבל גם, יש כאן סברה. הסברה שאמרנו, וגם אם הוא הוציא את כל החפצים משם, כנראה שהוא נותן לו את זה. אבל זה לא סברה גמורה לולי תקון הסכככמים. עידור דאמר רבי דמר שמואל, למדנו לעיל, הכו יוסף כל נכוס ובלי הוא נותן לה את כל הנכוסים, אנחנו אומרים, לעשו אל אפוטרופה, באמת היורשים שלו הם יורשים. רק האישה היא מנהלת את הנכוסים. אומר הרשב"ם דנן סדד אלוהי עוקר נחלה סבונים ולנשכב אלוהי שיכבדו הבונים מתוך שייך לה יודו היא נותנת להם מזונות כמה שהם צריכים. אז זה גם זיכרס ולאי תיימה למעשה במילים שלו אמר נותן לה את כל הנכוסים. יהי דאור דום הרב תקונש תקנו חכומים מוני לביוטחו ניהו לפלויני, במים עד שלושתון קונו. הרשב"ם אומר ניפקד במפקיד הרבה קווי גבות תמיהים עליו שמדובר גם באלווי כמו שאומרתם בגבי מסכס גיטין. קופונים לפי הרשב"ם מדובר דהיינו יש כאן ראובן שמעון לוי. ראובן הפקיד אצל שמעון חפץ. אומר ראובן לשמעון, בנוכחות לוי, אני מקנה את החפץ הזה את ניאור ללוי. אז לוי מיד קונה את זה, אפילו שלא עשו שום קניין. אומר רשב"ם, כך תיקנו חכמים לפי שהדובו טודי רובין הבריאויס יוכלו לסחור בקלות, ולא הזקיקו חכמים להקנויז בקניין ובאדים. אומרת המשנה, אחין השותופין. האבא מת, ועדיין הם חיים בקופה משותפת, דפוס אסא שנופל איך עוד מהם לאומנס. מה הכוונה אומר הרשב"א, כמו שנראה בגיבורי? אומנות המלך שמחמת אביו נפל לאומנות זו, שכן מנהג המלך מעמיד מבייס זו מוכה חדה חודש אחד, מבייס זו חודש אחד, וכן מכל בתי העיר. זה הולך לפי המשפחות, הוא לוקח ממשפחה זו, אתה תנהל עכשיו בחודש זה את המכס, והוא עושה מזה הרבה כסף. נופל אמצע כל הזמן שהם חיים ביחד. הרווחים לאמצע מה שהוא באומנותו. באמנותו. הראשינים אומרים, הוא נוטל את שכר פעולתו מה שהוא עובד, אבל את הרווחים הוא מתחלק עם אחיו. חולו ונסרפו, בודם בקופה משותפת אחד האחים חלה והוא צריך רפואות. נשרפו משלה עצמו, וכמו שנראה בגימור הזה דווקא אם הוא חלה בפשיעה. אומרת הגימורת, טונו ברייסה, אי לא הומונוס המלך. כמו שדיברנו, אבל אומנות אחרת שהוא בעצמו בחר לעצמו והוא קיבל, הרווח שלו. טונו רב איך עוד מן האחים שמינוהו גבאי? לגבות את המכס, אוי פולמוסטוס, שוטר או חייל. אם מחמסה האחין כמנהג העיר לקח מכל בית שוטר אחד לפי הזמן הקבוע, לחודש לשנה, אז הרווחים לאחין, לכל האחים. אם מחמס עצמו בחרו בו דווקא, מחמת חשיבותו, מחמת חריפותו, בלי קשר למשפחה שלו, אז הרווח לעצמו. אומרת הגמור, אם מחמס אחין לאחין, פשיטה. עונה הגמור לצריך את חורף תפי. האח הזה ידוע כחריף, כחכם. מהו לתאימה חורפה גורם לי כל משמע לא כל זמן שזה הולך לפי הסדר אז הרווח לכולם. טונה רבונון, איכות בן האחים שחיים ביחד, שאינו תלמוד סיים זוז, ללמוד טויר או ללמוד אומנוס, הוא אומר להם, אני לוקח מהקופה מתי זוז, אני נוסע למקום אחר ללמוד, ללמוד טוירה או להבדיל ללמוד אומנס, ואני שם מתפרנס מהקופה. יכול לנמוד האחים לא יאמר לו, לא, אל תיקח כסף, אם אתה או אצלנו, יש לך מזוינס. אם אין אצלנו, אין לך מזוינס, אומרת הגמור, למה? ולייסבולקי הולך אליסבי היכן שהוא צריך לקבל מזונות מהקופה המשותפת. מסייע לי לרבונה דאמר רבונה בירקס הבייס ברובו. אומר הרשב"ם שאילו היה דארי מן היה בית מתברך בגללו. טויס אמרים בשם המנחנן נר לכו דמיור יש הצעות ש... שיש כמה נר שמשל מדיקים נר הכל להכין, נהנים בטורנירו. אבל כשהוא מקום אחר צריך שני נרות. יש מפרשים אומר הטויספס שיש מזל של כמה מזל לביתרי עודף. אומרת הגימור אם כך זה העניין אז לא נותנים לו כלום? ולייסו לפי ברכס הבייס, יעשו חשבון כמה זה ברכס הבייס, ויקזזו לו, ואת השאר תיתנו לו, חלק תיתנו לו. בוא תגמור חינם, מה שהם אומרים, אין לך מזוינס, אין לך מזונות מלאים. מה ראינו חולו לו ונשרפ ונשרפ משל עצמו. שואל אחרו ומשמיד רבי אלוהי, לא ישנו לשחולו בפשיע, אז מי ביקש לך? אבל באוינס נשרפים מן האמצע, כי זה חלק מהוצאות, אז זה נלקח מהקופה המשותפת. איך דומה בפשיעה שהוא אשם בזה שהוא חולה? כדא רבי חנינא, דאמר רבי חנינא, הכל בידי שמיים כל פורענות שבאה לאדם, חוץ מצינים פחים, שאינם הצינים פחים בדרך איקש, שמן ענף שיחק מהם. מה זה צינים פחים? קור. נקטו לשון הפסוק, זה פירוש ראשון בר... בר... בראשבם. ומה הכוונה? צינים פחים, הקור שהוא הוא פח, הוא מוקש, זה בדרך איקש. עקשן שלא רוצה להיזהר, כי בידו הדבר לשם ענף שיחק מהם יכול להתחמם, יכול להתלבש טוב, יכול לא לצאת למקום הקור. אז הוא פושע. יש מפרשים ציני פח עם קור וחום, גם קור וגם חום, אפשר להיזר מקור, אפשר להיזר גם מחום, לא לצאת לשמש, להתקרר. אז דברים האלו, זה החולי שבא מחמתם, זה חולי בפשיעה. ונעבור למשנה הבאה, שהיא מדברת לגבי שוישווינוס. בזמן הגימור היה מנהג, שאדם התחתן, אז החברים שלו הביאו לו מתנות, והם אכלו בסעודה, הם סמכו איתו כל שבע שנים מהמשנה. וזה מה שהם הביאו לו, נקרא שוי שווינוס, וכמו שנראה במשנה, זה חוב גמור. זה כמו הלוואה. שכשהוא התחתן, הם צריכים להחזיר לו, באותו סכום. אני אפרש את המשנה על פי הרשב"א, כמו שהגימור הבינה בתחילה, נראה בגימור עוד דרכים. האחים שעושו מקצוסון שוי שווינוס בחייו. דהיינו, האבא, הוא היה לו חבר שהתחתן, אז הוא אמר לאחד מהבנים, תיקח מתנה, תלך לחתונה, תביא לו את זה, תשמח איתו, ותביא לו את השוי חוזו שווינוס. הבן הזה שהוא היה השליח של אבא להביא את המתנה לזה שהתחתן, הוא עכשיו מתחתן. אחרי שהאבא מת. חוזו לאמצע. אפילו שזה שמביא את השווינוס כעת, הוא מביא את זה כביכול לאח הזה. שהאח הזה שהוא היה השושבין שלו, העיב לו את המתנות. לא. כיוון שהוא הביא את זה מהממון של האב, אז זה שייך לכל האחים. שהשווינוס נקבז בבזל. וכאילו שהאבא ילווה, וכעת פורים את החוב שהאבא ילווה. אהבו שולח לחברוי כה דיין וכה די שמן. אין נגבים בבזן, בני שאין גמילוס חסודים. אז הרשב"א אומר, מה הכוונה לשולח לחברוי? אז או בלא יחופה, סתם שלח לו מתנה. אבל על זה מבקשה מגיד משנה, ברור, אדם שולח אוכל לחברו יכול לדרוש בחזרה. אז את הרץ, שכמו שמובה ברבניוייני, שהוא שלח לחברו, לא סתם, כשהוא עשה סעודת מרעים, אבל זה לא כמו בחתונה. הנה, אומר הרשב"א, מחופתו, אבל הוא לא הלך לאכול שם לשמח איתו בחופתו. אין לזה דין שושוינוס, למטון לבעל וגמילוס חסד, ואי אפשר לתבוע את זה בחזרה. אומרת הגמורי, ורומיני, וברייסל למדנו, לא כמו במשנה, שולח לו אהובי שושוינוס, דהיינו, הוא שלח על ידו, על ידי אחד מהבנים שלו שושוינות. אמר לו, לך לחתונה, תביא שם את המתנה, ותאכל ותשמח במקומי. כשהיא חוי זרס, חוי לאותו לא בן, כשהבן הזה מתחתן, אז הוא מביא כעת המתנות, זה שייך רק לבן. זאת אומרת, כיוון שהאבא שלח על ידי הבן הזה, אז הוא חוצה שזה יהיה שייך לו, וכשזה חוזר זה יחזור רק לבן הזה. מה קורה נשתלחו לאוביף שווינוס. להפך. אבא חיתן את אחד הילדים שלו, ואחד החברים מביא לו שושפינות, וכעת האבא מת. כשהיא חויזרס ועכשיו החבר של האבא, הוא מתחתן, חויזרס מן האמצע. כל היסויים הם צריכים לפרוע, חוי ועשבים, זה לא מוטל רק על הבן שנישא. כיוון שהחבר הביא את זה לאבא, לאמי חותנה. הקופון עם סתירה בדברי, בדברי הברייסה, דברי המשנה. אומרת הגיבור שלוש דרכים, דרך ראשונה, עומר רבי יאסם רבי יחנון. כי תנא נאי מס מבית כוונת המשנה, נשתל חולו בבנן, כמו הסייפה של הברייסה. המשנה מדברת באופן הפוך ממה שהבנו עד כעת את המשנה. שבאופן שהאבא קיבל, וכעת האבא צריך להחזיר, אז לא רק הבן הזה שבחתונה שלו האבא קיבל, הוא צריך להחזיר, לכל האחים מחזירים. אומרת הגמורת, אפשר לפרש כבר במשנה, ואו אחין שעושו מקצוצון שישווינוס קטוני, מקצוצון שהאחים הם הביאו שושווינות. אומרת תני תפרש את המשנה למקצוצון, שחלק מהאחים קיבלו בחיי אבא. אומרת הגמור ואו חוזרו שישווינוס קטוני, מה השמע שהשווינות כעת חוזרת אליהם? אומרת הגמורת, חוזרו ליגבויס כעת הגיע הזמן, שצריך לגבות בחזרה את השווינות בכלל אב, נגבס מאמצע. דרך שנייה, רבי אסומה. באמת משנתנו מדברת כמו שהבנו, שהאבא שלח שושינות לאחרים, וכעת היא חוזרת אחרי המיסיה שלו. איך זה מתאים עם אברייסן? לא ייכהשי. כאן בסתם, כאן במפרש. אומר הרשב"ם כך, מסניס משנתה מדברת בסתם, שהאבא שלח סתם על ידי אחד בבניו, ולא פירש דלדת בן זה שלח. איל כוך, כשזה חוזר, כשהבן הזה מתחתן, חוזרת לאמצע. אבל אברייסן מדברת במפרש אשר שווינו סתר זו לא יישא הבן. אילכוך חוזרת לו, היא חוזרת לאמצע. פשטס משמע, שהוא אמר מפורש שיחזור אליו. אבל זה באמת מאוד קשה. אחוי סינישוי סמק שפשיטי. אז באמת רבנו יוינם מביא קצת אחרת מהרשבם. מה במפרש הכוונה, האבא קנה מתנות. והוא אמר לבן, אחד מבניו, אתה תלך לחתונה. אז אנחנו אומרים, כיוון שהוא שלח אותו, אז הוא רוצה שיחזור רק אליו. בזה מדברת הברייסה. המשנה מדברת בסתם דהיינו. הוא אמר, אחד הבנים ילך. הוא לא אמר, איזה בן ילך? אז אנחנו אומרים, הוא לא התכוון דווקא לבן הזה, וכשזה חוזר, זה חוזר לכולם. כן, תענה ברייסה, שולח לא יאויב שיש וינוס, אבא נתן לבנים, שיביאו שיש כשהיא כשיחוי זרס, חוי זרס לא היא, רק לבן, לבן הזה שאבא שלח אותו, אבל שולח או ביש שווינוס הוא לא ייחד את אחד הבנים, כשהיא זרס, חוי זרס לאמצע, אפילו שאחד הבנים, הוא הלך ונתן זאת. דרך שלישית, הוא שמול לומר, אוכל באיוב המסקינן. דהיינו בעצם, כמו שכתוב בברייסינג, אבא ששולח ששווינוס עם אחד מהבנים, אז כשזה חוזר, זה חוזר לאותו לא בן. אז מה הכוונת המשנה חוזרת לאמצע? זה היה צריך לחזור רק לבן הזה שהביא את הששווינוס. התירוץ הוא, מדובר שהבן הזה, ספציפית, הוא מת. אז צריך לומר, לפי מה שמבינים כעת, שהוא כבר עשה אירוסין, ואז הוא מת, ועדיין לא הגיע הזמן של הששווינוס. הששווינוס צריך רופש, שמשים מהמשתה, ואז משלמים ששווינוס. אז הגיע אחד האחים והוא איבם. הוא איבם את אשתו של האח הזה שמת, כיוון שהוא מת בלי ילדים. וכעת, כשהוא מתחתן, בא החבר הזה, שהאבא שלח ששוינוס על ידי הבן המת, להחזיר את הששוינוס. אז בעצם לימוד צריך להחזיר לבן הזה שמת. אבל הבן הזה כבר מת, מי יורש אותו? אז בדרך כלל, כשיש איבום, איובום הוא יורש את הכל. אבל כאן אומרת המשנה חוזר אסת לאמצע. חוזר אסת לאמצע לא בגלל שזה מגיע להם, זה מגיע לבן הזה שמת, כמו שאברייס אומרת, רק הם יורשים את אחיהם. והמשתבעה לומר זה לא חוזר ליובום לבד, כמו שער נכסי נכ האח המת שהאיובום יורש, אלא זה מתחלק בין כל האחים, למה? שאינו אינו יתל ברור כבם הוא משווה אותו לפחור. כמו בפחור למדנו, שפחור נוטל פי שניים מנכסהו וברק בנכסים שהיו מוחזקים ביד האבא כשהוא מת. דברים שמגיעים אחר כך, כמו הלוואות, שעה בלוואה, ואחרי שעומד, באים בלחובס, מחזירים זאת, בזה הוא לא מקבל פי שניים. אז ככה גם כאן, החוב הזה של השישווינוס שמגיע אחרי מיטת האח הזה, בזה היום הוא לא מקבל, זה מתחלק מכל אחים. אומרת, תגמור מכלל דידוך משלם? בכלל, זה שקיבל את הששווינוס, כעת צריך להחזיר את הששווינוס ליובום? לימי נו לי שישוויני ואסמכים לי. מי שמח איתי בחתונה? האח הזה. כשהאח הזה התחתן, אני אביא לו, הוא לא יתחתן, לא יספיק לעשות נישואין, כשאני אוכל איתו בחופה כמו שהוא שמח איתי ואכל בחופתי, אני אשלם לו, כיוון שהוא מת נפטר אותי מלשלם. מי לא יהיה, מוקם שנהגו לארז קידושין, מחזירין. אדם קידש אישה, נתן לה טבעת, נתן לו פרוטה, לא משנה מה הוא נתן לה לקידושין. ואחרי העירוסין היא מתה. אז מקום שנהגו, שהיורשים של האישה מחזירים את הטבעת לחתן, צריכים להחזיר. כמו גם שנוהגו שלא יהיה להחזיר, אין מחזיר, זה עובר ליורשים של האישה. ואומר אבי יוסי ברעה ביום אמרו כבר אמר שמואלי, לא יישנו שתלוי במנהג, אלא שמי סו היא. אז יש נוהגים שמחזירים זאת, אבל מי סו, מה קורה אם החתן מת, אין מחזירים. מי טיימי, יכול לי שתוי תנו לי ביי לי ואשמחימוי. כלומר, אני מזומנת להשלים תנאי קידושה, עדיין הוא נישואין, ואין העיכוב תלוי בי. הרי שואלים מסבירים, כמה הסברים, לכאורה, אם זה תלוי במנהג אז מה יכולה שתואם, מה תנו לי בעלי ואסמך עימוי? אז אחד התירוצים הרשב"א אומר שאנחנו תולים שהמנהג היה בטעות. דהיינו המנהג המקורי היה להחזיר כשהיא מתה. למה שטעו ונהגו אחר כך להחזיר גם כשמתו. אבל זה לא היה מעיקר המנהג, כי היא יכולה לתת תנו לי בעלי ואסמך עימוי. אז ממילא אוכנה מנימי תנו לי שישבי לי ואסמך עימוי. כשהוא יתחתן אני אחזיר לו, הוא לא יכול להתחתן הוא כבר מת. אומר רבי יוסף אתה צודק, בדרך כלל אומרים כך. הכוכם העסקיני כגוין ששמע לא רק היה אירוסין, כבר היה גם נישואין. הוא כבר התחתן עם האישה, והוא שמח אתו שמאה מישתה וכשגומרים שבע שמאה מישתה, הוא צריך להביא את השוי שוינוס, ולא יספיק לפוירוי עד שמש. עכשיו אחי ביבם את אשתו, עכשיו הוא בא לפרוע את זה, אז אומרים לו, אל תפרע את זה רק ליובום, כי הוא לא יורש את החלק הזה בירושה, אלא כל האחים מתחלקים בזה בשווה. עד כאן דף קמ"ד.